לא, כל הזמן, מי עוד יש פה שצריך לבית זה לתת? בואי, בואי. חברים, מי שמצטרף, מי שהצטרף אלינו כרגע, אנחנו נמצאים בפתח תקווה בשכונת הדרגנים. יש כאן עשרות אלפי אנשים רק בשכונה הזו, המון מצביעי ימינה, אבל יש גם ליכוד ומפלגות אחרות שצריך להמיר אותם. אנחנו עכשיו הולכים בית בית, גם להוריד את האנשים כדי לוודא שהם באמת מצביעים, וגם לוודא שהם שמים ט' ב' בקלפי. יש איתי כאן בנות מקסימות שהגיעו מהשומרון ועוזרות לי, ואת הפעילים המקסימים שלנו מהדרגנים, שעובדים כאן יום יום עם התושבים. אז קדימה, מסתרים על הבניינים הענקים האלה, תסתכלו, תראו את זה לאנשים. יש כאן, תגידי להם גם... שלום, מה נקרא? עתידה של מדינת ישראל יקבע. וצאו להצביע. שלום חברים, אני נמצא במרכז הטלפניה והנתונים של ימינה. הנה הנתונים המעודכנים לשעה זו, שעה 7. על פי כל הנתונים שיש לנו, הליכוד חזק מאוד סביב ה-37 מנדטים. המשמעות הטובה היא שנתניהו הוא ראש הממשלה הבא של ישראל. עכשיו צריך למקד את קולות הימין לימינה לצידו. כל קול ט' ב' הולך גם לנתניהו, אבל מוודא שנתניהו יוכל להשאיר אותנו בביטחון, במשפטים, שנהיה השותף הגדול, אחרת הוא ייאלץ לקחת לצידו את בוגי לשר ביטחון, את לפיד לשר משפטים. כלומר, עכשיו שאלת הבחירות היא מי יהיה השותף לצד נתניהו? מי יהיה השותף הגדול לצד נתניהו? לפיד, גנץ, בוגי או בנט ושקד? לכן אני מבקש כל הימנים שרוצים את נתניהו ראש הממשלה ואותנו לצידו להצביע ט' ב', להצביע ט' ב'. אין על שר הבק. המעמד שלנו עכשיו זה ששר הבק תהיה בפנים, ולכל אחד ששם את הקול שלו עכשיו שידע. זה אומר ששר הבק בפנים.